חברים, ברוכים הבאים לעוד תוכנית, ואני בטוח שתהיה מרתקת, עם אחד הכוכבים של הערוץ שלנו, פרופסור גדול יואל אליצור. ברוכים הבאים וטוב מאוד לראות אותך. שלום לכם. ואנחנו מדברים היום על התפתחות הכתב. ובואו נתחיל מההתחלה, מאיפה באמת מתפתח הכתב. תראה, הדבר הכי בסיסי שבני אדם עושים, אפילו במצב הכי פרימיטיבי, הוא לצייר את מה שהם רואים. אם הם מדברים על בן אדם, מציירים בן אדם, מדברים על דג, יציירו דג. וכך מתפתחים כתבים שאנחנו מכירים אותם היום במזרח הרחוק. הסינים והיפנים משתמשים בכתב שבשביל לדעת לקרוא אותו, אז האדם צריך ללמוד יותר מ-3,000 סימנים. ואנשים עומדים בזה, לומדים את זה בבתי ספר. אבל באזור שלנו, אני לא בקיא בענייני המזרח הרחוק, אני יכול לדבר על האזור של המזרח התיכון. באזור שלנו זה התקדם יותר טוב מאשר שם. קודם כל, גם כאן מוצאים לפעמים חומרים שהם ציורים שלא יודעים לפענח. אני כאן מביא מתוך הספר של נווה שתי דוגמאות של כתבים לא מפוענחים מעבר הירדן המזרחי. בתנ״ך כתוב שבעבר הירדן המזרחי היו רפאים וזוזים ואימים, אולי השבטים האלה היה להם כתב כזה. מעניין שהכתב דווקא התחתון בהסתכלות עכשיו מזכיר לי קצת את הכתב הצפון ערבי ודרום ערבי, ואולי זה איזשהו בן דוד שלו, נושא למחקר. בכל אופן, אם אנחנו מדברים על האזור שלנו, אז מה שבמיוחד חשוב לנו הוא המצרים מצד אחד ומסופוטמיה מצד שני. וכאן התפתחו שתי שיטות שונות. במצרים, מה שאנחנו קוראים כתב החרטומים או ההירוגליפים, היום לפעמים קוראים לכתב מקושקש שקשה לקרוא אותו, אומרים שזה כתב חרטומים. מאיפה זה בא? דווקא הכתב של המצרים היה כתב של ציורים יפים, אבל במקביל התפתח כתב רהוט שמנסה להפוך את הציורים למשהו מהיר, ואז זה באמת נראה מאוד מקושקש. בכל אופן, הכתב המצרי הוא מכיל ציורים למילים, אבל התפתח במקביל גם מצב שציור של מילה משמש כחלק במילה אחרת. וזה כאילו התחלת הדרך לכיוון האלף בית. אם אני לוקח את התמונה הזאת, זה נקרא האלף בית, לקוח מהספר Egyptian Grammar של גרדינר. ויש כאן ציורים שהם באמת כאילו אלף בית. זאת אומרת, הם מביעים, כל ציור מביע קונסוננט אחד, עיצור אחד. אבל במקביל אליהם יש ציורים שמביעים שני עיצורים. ויש כאלה שמביעים, קוראים להם טריליטרל, שהם מביעים שלושה עיצורים. הכל לפי המילה שמציירים אותה. ואז בדרך כלל צפוי המצב ששני צורים ייכנסו למילה אחרת, ואז הם ישמשו כאילו אות אלפאבטית. אבל שלושה זה כבר נדיר, וארבעה וחמישה זה יהיה רק למילה אחת מסוימת. ויש עוד תופעה מעניינת אצלם, והיא שלפעמים אות אחת בדוי צורי היא אות חלשה, כמו א' או י', ואז הדו ייצורי משמש לפעמים כחד ייצורי, בהתעלם מהאות החלשה. כך נוצר מצב שבכתיבה המצרית כותבים הרבה אותיות מיותרות, כל מיני אותיות חלשות, אותיות שקרובות להיות תנועה, כמו א' או י'. זה דומה לצרפתית של היום. כותבים שם, כן, בצרפתית זה כתיב היסטורי שהפסיקו לבטא, אבל שם זה באופן מקורי, אתה יכול להוסיף ו' בלי שום סיבה. בעצם באמצע מילה. הבאתי כאן דוגמה לארון מתים.
מצרי, שבו נפענח בתוכו משהו קטן. הדגל הזה פירושו אל, במצרית נצ'ר. המשולש הזה פירושו לתת, בדרך כלל המילה די. זה, הגלגל הזה, הקו המסולסל הזה, הוא נון, אין, ומשמש בתפקיד של ל. זה, האבז, הוא סא. סא זה בן. ופה יש, יש כאן ינשוף שהוא מם, ויש כאן את הקערה הזאת שהיא קף, ואת הקערה, את העיגול הקטן הזה שהוא טף. ביחד זה נותן מקט. מקט, הגנה. האל נותן לבן הגנה. זה, כותבים את זה על ארון קבורה. קשה לקרוא. כן, זה דווקא קל מאוד. זה כתוב מאוד יפה. עכשיו בואו נראה דוגמית אחרת שננסה לקרוא אותה ביחד. אני מחזיק כאן משהו שמאוד מעניין את המחקר של תולדות ארץ ישראל. וזה נקרא הרשימות המצריות. פרעוני מצרים, החל מתחותמס השלישי ועד הרעמססים, עם הפסקה, ואחר כך זה חזר שוב אצל שישק. היו נוהגים, כשהם באים לכבוש מקומות, בעיקר בארץ ישראל וסוריה, הם עושים רשימת כיבושים וחוקקים אותה על קירות המקדש, הארמון. כאן זה רשימת הכיבושים של תחותמס השלישי. למזלנו הטוב, לרשימה הזאת הוא עשה, טרח לעשות שלושה עותקים על שלושה קירות של המקדש. אז לכן זה עוזר לפענח כשקצת קשה, או כשיש אות מיותרת, אז לפעמים היא נמצאת מיותרת רק באחד העותקים. אבל זה עותק א', ואני, עכשיו שימו לב איך זה נראה. מה שאני לא מראה כאן זה את התמונה של הפרעו. הפרעו הוא ענק, שעומד למעלה באיזה פוזה של שלטון. למשל, הוא מכה בשוט על השבויים, או הוא רומס אותם ברגליו או במרכבתו, או הוא, אחד הדברים המקוריים, הוא מחזיק חבילה של חוטים ביד, וכל חוט קשור לצווארו של אחד מהשבויים, כמו מישהו שמטייל עם חבורת כלבלבים. אז זה מאוד משפיל. השבויים, בעצם הם, אתם רואים כאן דמויות של אנשים כנעניים, שמיים, שכל אחד יש לו זקן, כובע, וידיו קשורות מאחורי הגב. ובתוך הבטן שלו כתוב שם של מקום. ככה מגישים רשימות כיבושים. אז אם כן, יש לנו כיום ידועים למעלה מ-35 רשימות כאלה, ויש להם איזו מהדורה בסיסית של סימונס, שלפיה ממספרים אותם. וזאת רשימה מספר אחד, שהיא הרשימה אולי הגדולה ביותר, אולי רק שישה כרשימה באותו גודל. עכשיו כאן אני הולך לפענח אתכם שני שמות. השני כאן, מימין, אתם יכולים לראות שבחלק העליון יש כעין קערה כזאת, וזאת האות כף. מתחתיה אתם רואים את הקו המסולסל שראינו קודם, שקו אופקי מסולסל שהוא נון, נ-אן. אבל יש שניים כאלה. למה יש שניים כאלה? כנראה מפני שיש דגש באות הזאת. אחר כך אתם רואים ציור של כמו עלה, אבל באמת זה ציור של פה. ציור של פה של בן אדם, הציור שצורתו ככה כמו עלה או כמו פה, וזאת פה במצרית זה ער, ולכן האות הזאת מסמנת את ריש, את ההגה ריש. אחר כך יש לנו פה א', שהאות מיותרת, עוד, א' זה
נשר, למטה אפרוח, האפרוח הוא וו, וואו, והחצי עיגול הקטן שראינו אותו בארון מתים הקודם, שהוא טף. ביחד קיבלנו את המילה כנרת, כנרות. הוא כבש את כנרות, או כנרת, וזה השבוי הזה. אם אני הולך לזה שמצד השני לפני האחרון, אפשר לראות למעלה, בחלקו העליון, ציור של מעין משטח שגדלים עליו עצים, וזה ההגה שין א'. אבל כבר אמרנו שאותיות חלשות לפעמים מיותרות, אבל לא מתחשבים בהן. אחר כך רואים שוב פעם את הנון, את העיגולה, את הקו האופקי המסולסל. אז זה שין נון. אחר כך אנחנו רואים את האלף של הנשר, ומתחת לזה רואים מין מלבן לא סגור, שזה מי. ובכן, אם אנחנו מתעלמים מהאותיות החלשות, אנחנו מקבלים שין, נון ומם. איזו עיר זאת? שונם, על יד הפעולה. אז הנה כאן כנרת וכאן שונם, וזאת השיטה. בדרך כלל כאשר הטקסט הוא מכיל מילים זרות, כמו השמות העבריים או הכנעניים של המקומות בארץ ישראל, אז יש יותר שימוש באותיות א' ב' פשוטות של אחד על אחד, מאשר כשמדובר על טקסט מצרי ממש. אז הנה, כאן הכרנו את הסוג הזה של ההירוגליף. העסק הוא מסובך קצת, כי אם למשל יש ציור שהוא יש לו שתי מילים נרדפות, או שהוא מביע רעיון כללי שמתקשר לשני עניינים דומים, אז הוא יכול להביע שני ערכים. הוא יכול להביע דבר אחד ויכול להביע עוד דבר אחר, ואתה לפי הקונטקסט צריך לדעת על מה מדובר. הוא יכול לפעמים להביע את התוכן ולא בדיוק את הערך הפונטי. ובשביל זה המציאו, גם כאן אחר כך נראה את אותו דבר גם ביתדות, בשביל זה המציאו את הדבר שנקרא מגדיר. זאת אומרת, כשיש לך מילה, מוסיפים לציור שמגדיר מה טיבה של המילה הזאת. למשל, אם מדובר על משהו מופשט, אז רואים אחרי זה ציור של מגילה קשורה. מגילה קשורה אומרת, אני כתבתי עכשיו על משהו מופשט. אם מדברים על משהו שקשור לתחושות של בן אדם, אוהב, שונא, או בעיקר אוהב, אז רואים מישהו יושב ומכניס את הידיים שלו לתוך הפה בצורה כזאת. מרגיש את זה. אז כך העסק הוא די מורכב, ומספר הסימנים שצריך לדעת הוא גם מגיע למאות. עכשיו נעבור לסוג השני. אז זה השכנה שלנו מדרום מערב, מצרים. ממתי מתחיל הכתב? מהאלף השלישי, אמצע האלף השלישי לפני הספירה, 2500 לפני הספירה ואפילו לפני כן. כבר בפירמידות. עכשיו, מה יש לי בצד השני שלנו, בצפון מזרח? בצפון מזרח, ארץ הנערות, מה הם התרבויות שיש שם? בין פרט לחידקל. בין פרט לחידקל. מה יש לנו שם? שם יש לנו... זה מתחיל משומר. שומר, שומר הראשונה. של ערב. כן. שומר ובבל ואשור. אשור. וארם. והשיטה שם היא שיטת היתדות. קודם כל, שיטת היתדות, אני צריך לדבר גם על ההיבט הטכני וגם על ההיבט התוכני. מבחינה טכנית, השיטה היא לקחת טין, מה שקוראים חומר בעברית, חמר בעברית של הילדים, לקחת משפת הנהר, לעשות ממנו קובאבה כזאת, ולקחת איזשהו חרט כזה ולהטביע כל מיני צורות.
זה משתמר מצוין היום. וזה משתמר מצוין. אולי כן ניתן כאן הערה כללית. גם במצרים, זאת אומרת, במצרים מצד אחד, ובמסופוטמיה מצד שני יש, נשתמר הרבה חומר, במסופוטמיה עוד יותר, אבל גם במצרים הרבה. בניגוד לארצנו שלנו, שבה נשתמר יחסית כמות מועטת של חומר כתוב. מה הסיבות לזה? מסופוטמיה, כמו שאמרנו, הטין הוא חומר לא מתקלה, לא אורגני, לא מתבלה, ואם אתה כתבת, זה יישאר לדורי דורות. ואם קורה, כמו שקרה, שהבבלים כבשו את נינווה, עיר הבירה של אשור, והעלו באש את ארמון המלך, אז כל הארכיון, במקום ללכת לאיבוד, הוא נהיה עוד יותר טוב, כי הטין נהפך לחרס, וככה הוא נשמר עוד יותר טוב. לכן, זה שמירה טובה מאוד. במצרים גם יש שמירה טובה מאוד, יש הרבה חומר, מדוע? א', בגלל האקלים. כשאני הראיתי לכם קודם ארון עץ, הוא נשמר. גם פפירוסים שכתבו, על פפירוסים שכתבו שם, נשמר, זה א'. ב', המצרים בתרבותם הם בתרבות של הנצחה. האמונה שלהם היא שהעולם הזה הוא פרוסדור והעולם הבא הוא הטרקלין, ואת הכל מכינים לקראת העולם הבא. ולהנציח כל דבר ולכתוב כל ארמון וכל מקדש וספרים שלמים שחוקקים על הקירות שם את הדברים, וכמובן קברים כותבים את מפעלותיו של האיש ואת כל מעשיו, לכן יש המון חומר. וכל היסודות האלה לא היו כאן, כאן כתבו את עיקר הכתיבה על קלף, וזה חומר מתבלה, והאקלים בדרך כלל לא שומר את זה, חוץ מאשר במדבר יהודה או משהו. או כתבו על אוסטריקונים, שזה גם די נמחק. או כתבו על אוסטריקונים, שזה גם די נמחק, אבל בכל זאת, נגיד ככה, אוסטריקונים זה דבר שנשמר, וגם חקיקות וחריטות בחרס, ולפני צריפה ואחרי צריפה, זה כן נשמר, אבל כמות הרבה יותר קטנה, מאשר בשני המרכזים הגדולים, שמצפון ומדרום. עכשיו בואו נדבר על השיטה התוכנית של כתב היתדות. שיטה התוכנית של כתב היתדות גם כן מתחילה מציורים. הגילויים הקדומים ביותר הם ציורים. אבל מכיוון שהשיטה הייתה לקחת יתד קטן ולעשות מסמר קטן ולעשות כל מיני קומבינציות על הלוח טין, אז די מהר הפכו את כל הציורים לציורים מאוד אבסטרקטיים. שהדמיון שלהם לציור המקורי הוא די חלש. ואני אתן דוגמה סתם. אחד הסימנים הנפוצים הוא שני מסמרים, שתי תדות שוכבות, ואחד עומד. זה מסמל עץ. תכף נראה מה עושים בעץ הזה. ואז בצורה הזאת אתה בעצם יוצר כתב ציורים, כתב, גם כן כתב שמייצייר את המושגים, אבל זה בכל זאת לא הגיע לשלושת אלפים או יותר של הסינים והיפנים. מדוע? כי זה נבנה בשפה השומרית. השפה השומרית היא שפה שמצטיינת, יש לה שיטה. יש בכלל בעולם יש שפות דקדוקיות ויש שפות מילוניות. השפה האנגלית לדוגמה היא שפה מילונית. אתה רוצה להתמצא באנגלית, אתה צריך ללמוד המון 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 מילים שהקשר ביניהם קלוש. אתה רוצה ללמוד שפה כמו עברית, אז אתה צריך ללמוד כשאתה לומד את השורשים של השפה ואת התבניות, אז אתה כבר יודע שאם לימדו אותך שמרתי, שמרת, ישמרו, אז אתה גם תבין מה זה לבשתי, לבשת, ילבשו, ואמרתי, אמרת, יאמרו. מפני שיש שיטה דקדוקית מסוימת. ולכן קל יותר ללמוד שפה מהסוג הזה. מה השיטה בשומרית? השיטה בשומרית, דרך אגב, השומרית שפה שככל שידוע לא דומה לשום שפה אחרת בעולם. לא שייכת לשום משפחה שאנחנו מכירים. אבל השפה השומרית בנויה על מילים קצרות
הרבה מילים קצרות שעל ידי הרכבתם יוצרים מושגים. כן, ניקח את הדוגמה. לו זה איש, גל זה גדול, לו גל מלך. אז בצורה כזאת אתה יכול ליצור הרבה מילים, ואם אתה כותב, עושה כתב ציורים, אתה לא עושה כתב ציור ללו גל, אתה עושה ציור ללו וציור לגל, ואז מספר הסימנים הבסיסי הוא קטן יחסית. ולכן בשביל לשלוט בכתב היתדות, הכתב היתדות כולו משתרע על כ-500 סימנים, והסימנים השכיחים שלימדו אותי בקורס אקדית למתחילים באוניברסיטה העברית, דרשו מאיתנו להכיר 120 סימנים. אם אתה מכיר 120 סימנים, אתה יכול לזרום עם כל מיני טקסטים, כשאתה מוצא סימן שאתה לא מכיר, אתה מחפש אותו, אבל יש לך איזושהי נקודת התחלה. אז לכן, אלה השכיחים. אז אם כן, אתה, זה מספר לא גדול, ואת השיטה הזאת אימצו עמים אחרים. מי אימץ אותם? אימצו אותם האקדית, אימצו אותם החיתית, האחורית, שהם באזור אסיה הקטנה, אימצו את הפרסית. אפילו באוגרית, למרות שהשפה היא שפה שמית כמו עברית, דומה לעברית, השימוש באלף בית הוא אקדי. תתן לי להגיע לאוגרית אחר כך. בסדר. אוגרית זה בסוף השיחה של היום, כי היא עשתה קומבינציה מיוחדת בין השיטה האלפבטית לשיטת היתדות. בסדר. אבל בכל אופן, אגב, פענוח היתדות התחיל בזכות הפרסית, כי הפרסית היא שפה שקיימת עד היום, וכשהגיעו למצבות הענק שעשו לכבוד מלכי פרס, התחילו לזהות את השמות, זיהו את השמות של המלכים שהם מוכרים לנו מההיסטוריה, ממקורות היסטוריים שונים, ולפיהם התחילו לפענח, ואז פענחו את הפרסית. ומכוח זה הגיעו אחר כך לשפות האחרות. האקדית הייתה המועמד השני, מכיוון שהיא שפה שמית, שהיא קרובה לשפות שמיות שאנחנו מכירים, אז הפענוח שלה התקדם יותר טוב. ואז איך פענחו את השומרית? בזכות בתי הספר לסופרים. בבתי הספר לסופרים, ברחבי בבל ואשור, השומרית נחשבה לשפה קלאסית עתיקה שלומדים אותה, והאקדית שפה מדוברת. ובבתי הספר לסופרים, העבודה היומיומית של התלמידים הייתה לכתוב גלוסרים, שהם כתבו איך נראית מילה באקדית ואיך היא בשומרית. ואז כך זרמו אל השומרית ופענחו אותה במאה ה-19. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לכתב, אז יוצר מצב קצת מסובך. כי אם אני נגיד המילה לו באקדית, היא דומה למילה לו בעברית. הלוואי ש, או אנחנו רוצים שבעתיד יהיה כך וכך. אז כשאתה כותב לו, זה יכול להיות הלו איש של השומרית, או הלו, הלוואי ש של האקדית. אז לכן, כתב היתדות מכיל גם תסבוכת גדולה. יש לו סימנים, נגיד הסימן עץ שאמרתי, שהוא שני קווים שוכבים ואחד עומד, שהוא מסמן עץ, הוא בשומרית הוא גיש, כי גיש זה עץ בשומרית. אבל באקדית הוא עץ, שפה שמית, שפה שמית בלי אותיות גרוניות. אז זה עץ. עץ. לכן שאתה רואה את הסימן הזה, זה יכול להיות גיש וזה יכול להיות עץ. וצריך להבין מה קורה, ושוב המציאו את שיטת המגדירים, שלפני מילה או אחרי מילה כותבים משהו להגדיר באיזה מילה, במה מדובר. אגב, עץ עצמו, גיש, הוא אחד המגדירים. כשאתה כותב, למשל, שהמלך ישב על כיסא המלוכה. אז לפני כיסא המלוכה אתה כותב עץ. כיסא המלוכה עשוי עץ. אבל גם שהוא כותב שהוא הביא ארזים מהלבנון, אתה גם כן כותב עץ, כי זה עץ.
וככה שזה יוצא דבר די מסובך. בואו נסתכל קצת דוגמאות. פה אתם רואים ממצבת חמורבי, טוב, בכתב היתדות הבבלי. כאן אתם רואים אחד ממכתבי אל אמרנה, שכבר בשיחה קודמת אמרנו שהם נכתבו באקדית, למרות שהם לא נכתבו בעולם שדובר האקדית, אלא בגלל שזאת השפה הדיפלומטית בינלאומית. זה לוח טין, קלאסי. כך כותבים מכתב. זה מצבה. כתב היתדות האשורי הוא שונה קצת, הוא יותר יפה. הוא עשו אותו יותר מעוצב יפה. כאן אנחנו יכולים להראות את משהו שהוא שכלול. שכלול של, פה יש שכלול של הלוח. זה לא לוח, זה מין שרה, קוראים לזה, גדולה, פריזמק, שעליה כותב מלך את כיבושיו ומעשיו. זאת הכתובת המפורסמת של סנחריב שנמצאה בנינווה, שבפרטי פרטים כותב את כל מסותיו וכיבושיו, פענחו את זה ולומדים את זה, ויש לזה תרגומים לשפות רבות. הנה אני נותן כאן דוגמה מעניינת. כאן אתם יכולים לראות את העיר יפו בכתב היתדות, מאותה מנסרה של סנחריב שהראיתי קודם. בואו נפענח את זה. אנחנו רואים כאן שניים שוכבים ועוד שלושה שוכבים. זה אי. אחד עומד ואחד רוכב על השני עומד לידו, זה אה. אז ביחד זה אי-אה. זה, השניים, שניים ואחד, זה אפ. אפ, או אב או אפ. זה פו, וזה שניים שוכבים, שלושה עומדים, שניים שוכבים, זה או. אז יש לנו פה אי-אפ, אי-אפ, פו, או. יפו. כך כותבים יפו, יפו. אז הנה אנחנו רואים כאן את הדוגמה של איך דבר כזה נראה. צריך להגיע עוד לאלף בית. כאן רציתי להביא דוגמה לטקסט, להראות אותו. זה גם כן עם מכתבי אל אמרנה, פה יש לי טקסט אקדי עם תרגום עברי. אולי ניקח משהו שקל להבין. הנה, יפה. אוכל שמן ואת כל מאומה. כך אומרים בעברית תנכית. אקדית. אקלה שמנה ממה. ממה. אוקיי? זה, כאן אנחנו רואים את השיטה הזאת של כתיבה על ידי הברות. זאת אומרת, זה נהפך להיות כתב של הברות. אתה כותב את ההברות, או את המילה השלמה לפעמים, וככה העסק מעורבב. יש סימנים שקוראים להם אידאוגרמים. כלומר, הם סימנים שמביעים רעיון ולא מילה. נגיד, המילה גושקין בשומרית היא פירושה כסף. אבל כשאתה כותב אותה בתוך טקסט באקדית, אתה קורא כספו, כי זה מביע את הרעיון של כסף. אבל אתה לא כותב כסף, אבל לפעמים אתה כותב כספו. אנחנו דיברנו כבר בשיחה קודמת על החבירו. לפעמים כותבים באיגרות אל אמרנה חבירו, אבל לרוב כותבים דבר אחר, סגז. סגז זה שתי מילים קצרות שומריות, שביחד הן מקבילות בתוכן לחבירו. כשרואה אותם אתה צריך לקרוא בתוך הטקסט חבירו. כאן היה לי גם דוגמה מעניינת מבחינה זאת, בטקסט שדיברתי עליו עכשיו. איך אומרים אדוני המלך? אז הוא אומר ככה, שרי בליה. שר זה מקביל למילה העברית שר, אבל באקדית זה מלך. אגב,
מלכו באקדית וסר, ושר הוא מלך, הפוך מבעברית. בכל אופן, כשהוא, פה, לפעמים הוא כותב שרי, מלכי, אבל הוא כותב לוגל, כי לוגל זה היה המלך באידאוגרם. אז הוא כתב לוגל, אבל בסוף הוא הוסיף את העברה רי. למה הוא הוסיף את העברה רי? כי אתה צריך לקרוא את זה שרי. אז אתה בעצם קורא, אתה לא קורא לוגל אי. אתה קורא לוגל, שאתה קורא את זה כערך, ואתה... יש דברים כאלה בשפות מודרניות לפעמים. נגיד, לדוגמה כותבים, אני חושב, באנגלית כותבים אצטרה, נכון? E-T-C, נקודה. אבל הרבה פעמים כשאדם מסתכל על טקסט שכתוב אצטרה, הוא אומר and so on, הוא לא אומר אצטרה, כי הוא מבין שה... זאת אומרת, יש לזה ערך אידאוגרמי ולא אידאי ולא פונטי. אז לכן העסק הוא די מסובך, ולכן הכתיבה היא עניין של סופרים, והיה מאוד מפותח הנושא של סופרים, שזה תפקידם, ושהם יודעים לקרוא ולכתוב, כי זה קשה. צריך ללמוד את זה כמה שנים. זאת אומרת, זה היה מקצוע. זה מקצוע, צריך ללמוד את זה כמה שנים. זה מה שיש לי לומר כאן על הרקע שבתוכו צמח לו פתאום האלף בית. ואז, מה קרה? יום אחד הומצא האלף בית. מה הגאונות שבהמצאת האלף בית? הגאונות שבהמצאת האלף בית הוא שכל דבר נהיה חד-חד ערכי. במקום להביע מילה או הברה או חצי מילה, במקום שהשיטה תהיה מורכבת ומסובכת עם חד יצורים, דו יצורים, תלת יצורים, הכל הוא חד יצורי. ואתה לוקח את נקודת ההתחלה של זה, אקרונים קוראים לזה, אתה לוקח את נקודת ההתחלה של המילה, וזה הערך שלה בלבד. זאת אומרת, נגיד שאתה לוקח מילה כמו א', מה זה א'? אלף בעברית זה שור, שגר אלפיך והשטרות צונך. האלף הוא מילה לשור. אתה מצייר ראש של שור, ואתה אומר, אני קורא לזה א', אבל מבחינתי זה א', בלבד. אני לוקח את המילה בית, בית, אז אני יכול לצייר בית ולהגיד שהערך שלו יהיה ב בלבד. ומכיוון שמספר הקונסוננטים, היצורים שיש בכל שפה, הוא אף פעם לא יותר מ-30, הוא תמיד בין 20 ל-30, אז אתה יכול ליצור מערכת שצריך ללמוד רק 20 וכמה סימנים, וכל אחד יכול לעשות את זה. וזה הופך את הדבר לנחלת הכלל. לכן זאת המצאה מהסוג של המצאת הגלגל. המצאת הגלגל, אומרים, תמיד קוראים למשהו שבעצם יכולנו להמציא אותו מזמן, אבל לא חשבנו על זה. אז גם כאן, ברגע שממציאים את השיטה, היא מיד כובשת את הכל. צריך לציין שבאשור, באשור בבבל, ברגע שנכנס, שהם התוודעו לאלף בית, בזכות השכנים הארמים שלהם שהשתמשו באלף בית, הם מיד ימצאו אותו. אבל הם לא רצו לוותר על המסורת. ולכן כל טקסט שהם היו כותבים, טקסט חשוב שהיו כותבים, היו כותבים אותו בעצם פעמיים. גם ביתדות, באקדית, וגם באלף בית על גבי קלף. יש ציורים אשוריים שבהם מראים איך מתנהלת מלחמה. הלוחמים מתנפלים על העיר, המלך הולך מאחור, ומאחורי המלך, או המצביא, הולכים שני סופרים. אחד עם לוח קטן ביד שעושה יתדות, והשני עם גיליון
שכותב בגיליון. זה שכותב ביתדות, יש לו זקן. למה? כי הוא אשורי. זה שכותב בזה, הוא מגולח, מפני שהוא ארמי. הארמים מגולחים והאשורים מתהדרים תמיד בזקן ארוך. אז לכן, השיטה הזאת. עכשיו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הם מלכתחילה, הכתיבה הנורמלית כבר הייתה כתיבה באלף בית, והכתיבה של היתדות הייתה כתיבה מסורתית של ערך ספרותי לאומי. אבל דווקא מה שהם כתבו על היתדות הוא זה שנשמר, ומה שהם כתבו על הקלף הוא עבד, כיוון שזה התבלה במהירות. אז כך יש לנו היום את כל החומר דווקא העצום ממסופוטמיה ביתדות. איפה ומי ממציא את האלף בית הראשון, לפי מה שאנחנו יודעים? נגיד ככה, יש אלפבטות, אלפבטות הראשונות שאנחנו מוצאים, הם מסביבות אמצע האלף השני לפני הספירה. קצת לפני אמצע האלף השני לפני הספירה. מדברים בייחוד על סרבית אל חדם, על כל מיני ממצאים בכל מיני מקומות בארץ, ואולי אני עוד מעט אראה אותם, אבל אני הייתי רוצה דווקא שנכיר קודם את הכתב העברי כשהוא במצב קלאסי משופץ, ואחר כך נדבר על הראשית שלו. קודם כל שמות האותיות. זה לא כל כך פשוט. שמות האותיות וצורות האותיות, יש להם, ויש הרבה השערות. אנחנו מכירים את שמות האותיות בעברית. הגילוי הראשון של שמות האותיות בעברית הוא בתרגום ה-70. תרגום ה-70 לתהילים, הרי פרק קי"ח בתהילים, קי"ט בתהילים, שבסדר ה-70 הוא קי"ח, הוא רי"ח, רו, יוטה, אתה. המזמור הזה הוא כידוע מכיל, הוא עשוי לפי סדר א' ב', 8 פסוקים ב' א', 8 בב', 8 בג' וכן הלאה. ואז בתרגום ה-70 לתהילים, כותבים לפני התחלה, לפני כל קבוצה, את הטעות שלה. אז ככה אנחנו רואים את זה כתוב. א', ב', ג', דלת, וואו, זי, את, תת, יוט, חף, לבד, מם, נון, סמך, עין, פה, סדה, קוף, רס, סן, טאו. אז זה מה שאנחנו מכירים בעברית היום. האלף בית היווני והרומי והאנגלי הוא גם מוצר מהאלף בית שלנו. גם האלף בית הערבי מוצר מהאלף בית שלנו. מה? פה כתוב ביוונית. פה כתוב ביוונית, נכון. אז כשאתה לוקח את שמות האלף בית ביוונית, אתה מוצא שהוא די דומה. אלפא, בטא, גמא, דלתא, זה בסדר. אבל למשל, שין נקראת סיגמה. זה משקף כנראה שם אחר, שמי, של האות הזאת. שגם, או משהו דומה לזה. אז כך שזה קרוב, אבל לא זהה. בקבוצת השמות של האותיות, יש שמות שמביעים מושג. בואו ניקח לדוגמה, האות סמך, מה היא מביעה? כנראה מקל שנסמכים עליו, שנשענים עליו. האות הזאת היא עין. בתיעודים קדומים שלו היא נראית ככה. כי היא עין. מה קרה דרך אגב לעין באלפבטות המאוחרות? מכיוון שהיוונים והרומאים אין להם עין, אז היה להם אות מיותרת, אז הם הפכו אותה לוואוול, לתנועת או. בדיוק כמו שקרה בתקופה מאוחרת ביידיש, שהפכה את עין לתנועת אה. כי אות מיותרת. אז עשו ממנה משהו
אחר. בכל אופן, אז כאן אנחנו רואים את הפירושים של האותיות. אז יש אותיות שיש להן פירוש מובן, ואתה לא מתקשה להסביר אותם. יש אותיות שהרושם הוא שאין להם שום מובן. אותיות כמו חטא, טט, כאילו לקחו את הטף שמסמנת את סימן הנקבה, לקחו את ההגה והוסיפו לו את הסימן של הנקבה, חטא, טט. היי, אולי גם כן, לקחו את ההי בלי כלום אחריו. אז ככה יש סוגים שונים, יש המון ויכוחים במחקר, מה הוא מה ומה מה הבסיס לכל צורה, אבל נגיד הסמך והעין די קל לדעת מה זה. מה זה צדה? הרגוע חוקרים את עצמם כדי למצוא ולא מצאו. אבל האות, מהי האות הזאת? קוף. נתנו כל מיני פירושים, הפירוש הכי סביר, בעברית קוראים לחור של המחט קוף. קוף המחט, יש פתגם. מכניסים פיל בתוך קוף המחט. אז זה מחט עם הקוף של המחט. וזה ריש. פשוט ראש של בן אדם בפרופיל. והסימן הזה הוא תו. וית וית התו. כשאדם רוצה לסמן משהו, אפילו ממלא טופס, אומרים לו, תמלא איקס, זה תו, תו, זה סימן, הסימן הפשוט. כן, כאן יש לנו, יש דברים ברורים ויש דברים שיש עליהם דיונים וויכוחים אינסופיים, אבל העיקרון הוא ברור, אתה לוקח מילה, אתה משתמש, לוקח את הייצור הראשון במילה והוא הייצור, ומכיוון שיש בכל שפה לא יותר בבין 20 ל-30, אז זה קל מאוד. ברגע שהשיטה הזאת נכנסת, אתה יכול לסגור את כל בתי הספר לסופרים, לא צריך. כל ילד יכול ללמוד את זה ולדעת לעשות את זה כהלכה. אז אם כן, אני הייתי רוצה עכשיו אולי לתרגל קצת קריאה. אולי נתחיל ונאמר שהכתב, אחרי שהוא התפתח, אחרי שהוא עבר את השלב הראשון, הקדום ביותר, והוא הגיע לשלב מוסכם, אז למרות שאתם קוראים בכל מיני ספרי שימוש ואנציקלופדיות שמדברים הרבה על התפתחות שלו, בסך הכל הוא די דומה בכל הגילויים שלו. והכוונה היא גילויים פניקיים שלו, גילויים עבריים שלו, גילויים ארמיים שלו. אם תיקחו למשל את האות א', אתם יכולים לראות אותה זורמת פה, הרשימות פה מכילות את כתובת אחירם יחימלך מפניקיה, את חרסי שנהבי משומרון, לוח גזר, מואב, כתובת מישה, הכתובת של קילמואה בצפון בטורקיה הדרומית, חרסי שומרון, כתובות ארמיות, חרסי לכיש, חרסי ערד, חותמות וכולי. אם נתעלם מהדברים, מהשלוש השורות האלה שהן מסמנות שלב מאוחר, אז אפשר לראות שבסך הכל זה נראה אותו דבר. הנה הזין, זין, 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 עם קצת לפעמים כל מיני איתורים. העין העגולה, אתם רואים אותה פחות או יותר עד התקופות המאוחרות, שומרת די יפה, שין. לכן אני מזהיר מלדבר יותר מדי על התפתחויות, שמי שקורא את זה בספרי המחקר לפעמים מתרשם לא נכון, שכאילו יש הבדל גדול בתוך התקופה ובין העמים. אין הבדל גדול. זאת אומרת, ברגע שהכתב התייצב על כתב מקובל, אז הוא משותף לעמונים ולמואבים ולישראלים ולארמים ולפניקים, פחות או יותר, במשך מאות שנים. הנה אני מביא כאן דוגמה, כאן רואים את האלף בית, אפשר לקרוא,
למשל מחרסי שומרון, בשת העשירית. הנה ב' שין שהוא נראה כמו W, ת' שהוא נראה כמו X, ואחר כך ה' שהוא כמין רעשן כזה, ועין עיגול, שין ר' ועוד ת', בשת העשירית, בשנה העשירית, דוגמה. כן, והבאתי עוד דוגמה מכתובת מישה. בואו נראה למשל את שורה 10. שורה 10, רואים כאן א', את, נקודה, קרייתן, שם מקום, קו אבקי, קו אנכי, שזה סוף פסוק, סוף משפט. ואז יש משפט מעניין, ואיש גד ישב בארץ עטרות מעולם. אז אנחנו, כן, ההקשר הוא עצוב, הוא מספר שהוא השמיד אותם, אבל בכל אופן זה מתאים, מתאים. כתוב בספר במדבר, ויבנו בני גד את דיבון ואת עטרות. אז אנחנו רואים כאן. וכאן רציתי להראות סתם משהו מעניין. אחד הגילויים הקדומים ביותר של א' ב' בארץ הוא החרס הזה, שהוא מראש העין. בספרות איז בית סרטה. אני הייתי שם עם פרופסור פינקלשטיין. מתי? לפני חצי שנה. יפה. היום זה בלב ראש העין. אני זוכר כשזה התגלה לפני 40 וכמה שנים, ביקרתי שם, זה היה, קראו לזה המחצבות מעל ראש העין. אבל היום זה בתוך שטח ראש העין, וזה מקום מגונן, לא בנו שם כדי לשמור על האתר. וזה החרס מאיז בית סרטה. לפי צורת הכתב, וגם האתר של איז בית סרטה הוא אתר, אפשר לומר חד תקופתי, הוא שייך לתקופת ברזל אחד. תקופת ההתנחלות. תקופת התנחלות שופטים. התנחלות והשופטים. שם בית ארבע מרחבים, שאותו רואה. והוא לא היה קיים, לא לפני זה ולא אחרי זה. זה אתרים מהסוג הזה, ארכיאולוגים אוהבים, מכיוון שאין בלבול של שכבות. ברור, כל החומר שנמצא שם, הוא שייך לתקופה שבין ההתנחלות ובין סוף תקופת השופטים. את דוד כבר האתר לא ראה. אז עכשיו מצאו שם את החרס הזה. החרס הזה הוא שבר של חרס שמישהו חרט עליו את האותיות. באותיות כאן וכאן לא מצאו שום סדר הגיוני, אבל בשורה התחתונה מצאו את כל סדר א' ב'. בואו נסתכל קצת על הטקסט הזה. קודם כל, א' ב' הולך פה משמאל לימין, ולא מימין לשמאל. כי בתקופות קדומות זה עוד לא נקבע, החוק הזה שכותבים מימין לשמאל. שנית, אני כתבתי פה, אתם יודעים שהאלפבטות שלנו מוצאם מהאלף בית העברי. והנה כתבתי פה את האלף בית היווני. בסופו יש אותיות נוספות, יש כמה אותיות שהאלף בית היווני השמיט, אז שרתי רווח. ויש כמה אותיות שהוא הוסיף, בסוף כתבתי אותם באותיות קטנות. מתחתיו, אתם יכולים לראות את האלף בית הלטיני, אפשר להגיד האנגלי, אלף בית האנגלי של היום. A, B, C, D, E, F, G, את ה-G כתבתי קטן, מדוע? כי הוא מפריע לסדר אלף בית. A, B, C, D, E, אלף בית, ג' ד' ה', F, ו'. במקום ז', פתאום נכנס G, ואז בעת שהוא כנגד החטא. ו-I ו-J ביחד הם נציגים של יוד. K-L-M-N, קוף למד ממנון. ואז יש דילוג על הסמך. למה יש דילוג על הסמך? כי בלטינית אין הבדל בין סמך לבין שין, יש רק S. ולכן הם בחרו את האות שין לייצג את ה-S, ואת הסמך לא היו צריכים. אז לכן יש מקום ריק. O כנגד העין, P כנגד הפי, Q כנגד הקוף, ריש, קוף ריש שין תף, Q R S T, ועוד אותיות נוספות. ולמטה כתבתי את סדר א' ב' שלנו, אבל כיוון שאני רוצה להקביל אותו לכתובת, אז כתבתי אותו משמאל לימין. עכשיו תראו משהו מפליא.
אתם רואים את האלף של איזבט סרטה? 1200 לפני הספירה, כן? כנראה תלמיד, כתב שיעורי בית. איזה אלף הוא כתב? האלף שלו היא בדיוק כמו ה-A של האנגלית. ה-A שלו, איך היא נראית? בדיוק כמו ה-E של האנגלית. העין שלו, יחד עם הנקודה באמצע העין, היא דומה ל-O של, היא דומה ל-O של האנגלית. הצדי שלו היא דומה דווקא לצדי סופית בעברית שלנו. תראו את ה-RST, ראשין טף. אתם רואים אותם דומים, מצייר ראש וצוואר. השין דומה לסיגמה של היוונית, אבל גם ל-S של האנגלית. והטף דומה מאוד ל-T, לטאו של היוונית ול-T של היוונית. למה הם לא דומים? לאלף בית שאנחנו משתמשים. וזאת חידה שנצטרך לדבר עליה בשיחה הבאה. איך קורה שדווקא עם הספר והתורה והתנך, שכל כך חשוב לו הכתב המקודש, הוא זה שהכתב שלו כל כך שונה מהכתב, ודווקא שלטים בניו יורק בימינו כל כך דומים לכתב העתיק הזה מ-12 או 13 לפני הספירה. זה אומר דור שני. כאן אני רוצה לשתף אתכם בקריאה של טקסט מפורסם. כתבתי למטה את האלף בית, אפשר להיזכר. ויש כאן שתי העתקות, שני צילומים שלו, ותכף סיפור אישי. זה כנראה גם כן תרגיל כתיבה של תלמיד. מה הוא כותב? ירחו אסיף, ירחו זרע, ירחו לקש, ירח עציד פשט, ירח קציר שעורים, ירח קצירו קול או כולם, וירח זמר וירח קץ. ביחד 8 חודשים במקום 12, ואז החוקרים בדעה, רוב החוקרים בדעה שירחו מביע 2. זה לוח גזר המפורסם, לוח גזר המפורסם. לוח שונה, שנה חקלאי אפשר להגיד. לוח, עכשיו אני רוצה לספר סיפור אישי. זה נמצא על ידי מקליסטר בתל גזר ב-1908 או משהו כזה, וכיום שוכן כבוד באיסטנבול. מדוע? הם שלטו אז בארץ והם רצו את זה. יש כל מיני דיונים שאין להם סוף, ואני רוצה לתת את הסיפור האישי. ירח קץ הוא בסוף, וירחו אסיף הוא הראשון. אסיף, מתי חג האסיף? תשרי. תשרי, אז פותח בתשרי. כן, למרות שניסן הוא ראש חודשים בתנך, אבל הוא פותח בתשרי. בדיוק כמו שהשנה שלנו פותחת בתשרי. ומסיים בירח קץ. קץ זה כנראה קיץ, וקיץ זה השם של התאנים. לחם וקיץ לאכול הנערים, כתוב בספר שמואל. אז ירח התאנים הוא אלול. עכשיו בגינה שלי יש תאנים טובות, אז ירח קץ הוא סוף השנה. מהו הירח שלפני ירח קץ, שהוא משהו כמו ירח חודש אב, חודש יולי, נגיד אוגוסט, חודש אוגוסט. מה, איך הוא נקרא פה? ירחו זמר. הנה אתם רואים, זין מם רש. יש בעיה מסוים, אם אנחנו מדברים על שנה חקלאית, אז הזמירה, מה זה זמירה? כרמך לא תזמור, מה זה? זמירה זה הגיזום שעושים בסוף החורף. אז מה זה עושה פה בקיץ? זה שאלה. ואמרו אליה כל מיני דברים, אולי בכלל אמרו, אולי ירחו זמר, זה ירח שבו אתה יוצא בשירה או בזמרה, על זה שיש לך כבר חיטה קצורה וענבים בצורים ואתה עושה מהם יין. יפה מאוד. אבל אני, זה הפריע לי, הסתכלתי בצילום הזה, צילום הזה שהוא לקוח מהמאסף של פריצ'רד, וכאן
ראיתי שאני רואה משהו קצת אחר. הנה היוד, ירחו, זין כמו זד באנגלית. ומה אתם רואים אחרי הזד? והרייש, רואים כאן את הראש, מה אתם רואים באמצע בין הזין לבין הרייש? כאן ראית, בציור הזה ראיתם את מם, שדומה לאם. אבל פה רואים פתאום משהו אחר. מה רואים פה? צורה שדומה לאי, הפוכה. והרי כבר ראינו שהאות אי היא מקבילה של האות היי. ושבאיזבט סרטה ממש ראו את האות אי בתור היי. אז אמרתי, אולי כתוב פה ירחו זוהר. ואז, זה היה לפני כ-15 שנה, עשיתי סיפור שלם, יצרתי קשרים עם הקונסוליה הישראלית באיסטנבול, אמרתי, אני רוצה לראות את המקור. אולי אני הוכיח שזה זוהר ואני אפרסם על זה משהו. השגתי את האישור, הגעתי למוזיאון, קיבלתי אישור לקחת אותו בידיי, להוציא אותו חוץ על השמש ולצלם אותו. כמובן בפיקוח של איש המוזיאון שמלווה אותי. זה אישה, יש את המוזיאון. ואז הגעתי למסקנה שהחידוש לא נכון וכנראה באמת כתוב מהם. אבל מה באמת גורם למה שיש כאן? זה ראיתי כשהחזקתי את הלוח ביד, ראיתי שברור לי, הוא עשוי מאבן גיר רכה, ואני ממש רואה שהוא שימש כמין חומר שמוחקים וכותבים עליו. ולכן הסימנים האלה משקפים איזשהו שלב, אולי באיזושהי גרסה קודמת של שיעורי בית האלה של התלמיד, היה כתוב זוהר. אבל החידוש שבאמת זה זוהר ולא זמר נפסל, כי באמת ראיתי שכשמסתכלים זה לוח מאוד יפה, קל מאוד לקרוא את הכתבית שלו. אני רוצה לתת איזושהי הערה, אם אפשר ככה. כן. הלוח גזר נוקב בשמות החודשים. הקדומים, אנחנו לא יודעים אם זה שייך לבני ישראל או שייך יותר לחברה הכנענית, כן? זה 120 לפני הספירה. אבל במקרא, בתנ"ך, נשתמרו שלוש שמות של החודשים המקוריים. שחודש תשרי נקרא איתנים אצל בני ישראל. יש עוד חודש זיו וחודש בול. בדיוק. שלושה חודשים, והשמות האלה לא מופיעים פה, נכון? בוא, אני אענה לך על זה. בעברית מקראית, משנאית, תלמודית ומודרנית. הימים נקראים יום ראשון, יום שני, יום שלישי. אולי יעניין אותך לשמוע שבהתחלת תחיית הלשון העברית, לפני קרוב ל-100 שנה כבר, לא, 80-90 שנה, מישהו כתב מאמר בביטאון לשוננו, שזה לא תרבותי לקרוא סתם ליום יום ראשון, יום שני, זה לא יפה. כל העמים קוראים לימים בשמות, אז הוא הציע איך לקרוא לשמות. בוא נקרא ליום ראשון שמשון, וליום שני נקרא ירחון. למה? תרגום של סנדיי, מנדיי, או זונטג, מונטג, או בשפות שונות. אז אתה תתרגם. כמובן, למזלנו הטוב לא קיבלו את ההצעה הזאת. אבל אנחנו המשכנו עם החודשים, עם המספר הסידורי. בדומה לזה, בתנ"ך, החודשים הם נקראים במספר סידורי. החודש הראשון, החודש השני, בשלישי. לא, אבל נגיד, כשמזכירים את חודש האיתנים, כותבים שהוא חודש שביעי איתנים. נכון, ירח האיתנים. איתנים הוא חודש השביעי, אני זוכר. עכשיו, אבל אם כבר אז תדבר גם על זה, שגם השמות שלנו היום נזכרים בספרי שיבת ציון, בספר עזרא ובמגילת אסתר, אז כתוב בחודש 12 הוא חודש אדר, בחודש הראשון הוא חודש ניסן. זאת אומרת שאת השמות של החודשים בתקופת שיבת ציון, בתקופה הפרסית, קיבלנו ממסופוטמיה. מבבל, כן, ברור. אז את השמות של החודשים שאתה מצטט, נזכרים כולם רק בהקשר של המקדש של שלמה, והם כנראה השמות הפניקיים, כי את השמות האלה אנחנו כן פוגשים חלק מהם בכתובות פניקיות. אז לכן זאת הייתה השפעה פניקית, אבל אתה חושב שהשמות המקוריים הם דווקא בטקסט שאתה מחזיק? אני חושב שהשמות של פה אולי הם שיר כמו של נעמי שמר. בתשרי נתן הדקל, פרי שחום נחמד. זאת אומרת, זה שזה יכול להיות איזושהי יצירה ספרותית
שהמורה נתן לתלמידים שיעורי בית. יש כל מיני דעות על המטרה של זה, והיו חוקרים שהמציאו תיאוריות מפוצצות, שזה איזשהו הודעה, הוראה מירושלים, איך לקרוא לחודשים. קסוטו אמר ששלמה המלך נסה לתת איזשהו מהלך חדש לשמות שהם חקלאיים, אבל לא בלי זיקה אלילית. כל מיני דברים, אני חושב שהשערות האלה הם לא לעניין. נראה לי שזה לא טקסט מספיק כדי להניח שאי פעם השתמשו בשמות האלה שימוש קונקרטי, זה היה סוג של שיר. התלמיד דרך אגב כתב את שמו על העבודה, אבי. כתוב א', ב', י', אבי, קיצור של אביה, אביאל, בוודאי. אני מכיר כמה אנשים שקוראים להם כן, אבי. גם כן, גם היום יש המון אבי. אז היה כבר אז. אז אם כן, אז בכל אופן את הסיפור האישי שלי כאן סיפרתי. בואו נדבר בכמה מילים על עוד אלפבטות. אנחנו מכירים א', ב', דרום ערבי וצפון ערבי, שהם שונים משלנו, דומים בחלק מהאותיות, ומכילים אותיות נוספות. כאן יש טבלאות. כשאנחנו מדברים על דרום ערבי וצפון ערבי, אין לזה שום קשר לשפה הערבית, אלא לחצי האי ערב. חצי האי ערב, בדרומו היו שפות השבעית והמעיינית, ויש בו שפות דרום ערביות המודרניות, בנות העת החדשה, וצפון ערביות זה שבטים צפון ערביים שישאו כתובות במרחבי דרום עבר הירדן, סיני, אפילו בדלתא של מצרים, ויש להם שיטת כתיבה אחרת שמכילה 28 סימנים, מכילה סימנים לאותיות שלא קיימות באלף בית שלנו, האלף בית שלנו של 22 אותיות, וזאת שאלה האם זה פיתוח של האלף בית שלנו, או שאנחנו קיצור של א' ב' שלהם. ובכלל, אולי כדאי, וכאן אני רק אראה דוגמאות של כתובות כאלו. הכתובות צפון ערביות נכתבות בכל מיני צורות מעניינות. לפעמים הן נכתבות בשיטה שקוראים לה בוסטרופדון. כלומר, שורה אחת מימין לשמאל, שורה הזאת מימין לשמאל, שורה משמאל לימין, שורה מימין לשמאל, שורה משמאל לימין. אתה כותב את השורה אחת ככה, ואת השורה הבאה ככה. השורה הבאה כמו ששור חורש. יש כתובות יווניות עתיקות שכתובות בשיטה הזאת, והכתובות הצפון ערביות האלה כתובות בשיטה הזאת. יש כתובות צפון ערביות שכתובות בשיטת השבלול, מתחילים מבפנים ומקיפים מבחוץ. אז אלה הם חומרים שבדרך כלל לא כל כך יודעים לתאריך אותם, אבל המקובל לתאריך אותם החל מאמצע האלף הראשון לפני הספירה, 500 לפני הספירה או משהו כזה. בכל אופן, זאת שאלה, מה הקשר שלהם לאלף בית שלנו? כאן צריך סתם לשאול, מה מקורו של כתב האלף בית? רוב החוקרים בדעה שהכתב מקורו בפניקים. מדוע? מכיוון שיש הגאים בעברית ובארמית שאינם מיוצגים בסימן. אנחנו מכירים היום בעברית שין ימנית ושין שמאלית. זה סימן לכאורה שלא אנחנו יצרנו את הכתב. כי אם היינו יצרים אנחנו את הכתב, היינו נותנים לו ייצוג של צורה אחת לשין הימנית ולשין השמאלית. באמת בכתב הדרום ערבי יש סימן לשני השינים האלה. יש לנו שין, יש לנו נגיד שני סוגי זין. יש זין שאנחנו בעברית הם כולם זין, אבל בארמית חצי מהזיינים הם נהיים דלת בארמית. נגיד המילה זית היא זית גם בארמית, אבל המילה זוכר היא דחיר בארמית, או המילה זכר, דחר בארמית. אז זאת אומרת שיש שני סוגי זין, אילו הארמים היו ממציאים את הכתב הם היו נותנים שני סוגי זין. מצד שני, אז לכן מאוד מקובל לחשוב פניקית, אנחנו לא מכירים אף פניקי חי, ואין לנו מסורת איך ביטאו את הפניקית. אבל מניחים כהנחה שהכתב
משקף באמת את המבטא הפניקי הטהור. ולכן זה אולי הומצא אצלם. על נגד ההשערה הזאת גם יש להעיר כל מיני הערות, כי למשל, העיר צור וצידון נכתבים בצדי, נכון? אבל היוונים שמרו את השם צידון בצורה סידון, סידונוס, ואת השם צור הם שמרו בצורה טירוס, שזה מזה באה המילה טייר בשפות אירופיות. זאת אומרת שהם שמרו את השם צור בצדי מסוג אחד, ואת השם צידון בצדי מסוג אחר. אז למה אין לזה ייצוג באלף בית? אז סימן תקו, סימן שיש כאן קושיה. אני רק אעיר שהחוקר גרינץ אמר שהוא לא מאמין שהפניקים הם בעלי הכתב, מכמה סיבות. אחד, אפס ציורים שמביעים את הים. אין ציור שמביע ים, אין אף ציור באלף בית שמביע ים, אונייה, דגים. צד שני, יש גימל שאולי הוא מצייר גמל. וגרינץ אמר שהאות דלת, שהציור שלה הוא כזה, הציור הבסיסי שלה הוא כזה, הוא לא מתאים לדלת של בית, אלא הוא יותר מתאים לדלת של אוהל. אז אולי הממציאים הם דווקא נוודים. בקיצור, השאלה היא... מקור מדברי של א' ב', כאילו ככה, מהמדבר. אז בקיצור, השאלה היא פתוחה. רציתי לדבר על להראות כתובות קדומות ביותר. כאן, סרבית אל חדם, מ-116, 17 או 18 לפני הספירה, זה תקופה פחות או יותר, מכרות הטורקיז במערב סיני, נמצא שם מקדש עם כתובות בכתובות שמיות. אחת הכתובות המפורסמות זה האלה הזאת, שהיא נמצאה במקדש הזה, היא בתסרוקת שלה דומה לאלה המצרית חתחור, אבל כתוב עליה באלף בית. אבל באלף בית הפוך. אז הנה נראה לכם את הכתובת הזאת כשהופכים אותו בחזרה, ואז פענחו כאן את למד, זה למד של כתב עברי קדום, ואז רואים ציור של בית, אבל לא של האות בית בכתב העברי הקדום המוכר לנו, אלא ממש ציור של בית. דומה לציור של בית באלף בית המצרי. שהוא... זאת אומרת, זאת גרסה יותר קדומה. אז זאת גרסה יותר קדומה, אבל זה בית. עכשיו, פה רואים ציור של עין, אבל לא בצורת עיגול, אלא דווקא בצורה של עין. ועוד למד, ועוד תו. אז מה מתקבל כאן? לבעלת. זאת אומרת, שהאלה הזאת, שהיא במצרית חתחור, העובדים השמיים במקדש, באזור, המכרות במקדש שלהם קראו לה בעלת. והנה יש לנו פה כתובת שמית מאוד קדומה. אפשר לראות עוד כתובות מאוד קדומות שנמצאו על חיצים בכל מיני מקומות בארץ, ולמשל נמצא באל חדר, יד בית לחם, אז על ראשי חיצים היו כותבים חץ עבד לבאות. חץ, וגם כאן רואים את העין עם נקודה, את הבית, ספק אם זה בית. בכל אופן, יש חומר קדום שהוא מאמצע האלף, קצת לפני אמצע האלף השני, לפני הספירה. וכאן אני רוצה אולי להגיע לשאלה, לסיום הדיון שלנו. צריך עוד להראות עוד דבר אחד חשוב מאוד, וזה האלף בית האוגריטי. הבטחנו שנדבר על אלף בית האוגריטי. מה הסיפור של אלף בית האוגריטי? האוגריטים אימצו את השיטה הטכנית של היתדות עם השיטה התוכנית של אלף בית. ואת זה גילו מיד, ברגע שגילו את אוגריט, גילו שיש שם 30 סימנים ולא יותר, ואומר שהסימנים האלו הם אלפי הבטים, כי אם הם היו
הברתיים, כמו כתב היתדות, הם היו צריכים להיות מאות. באוגרית עצמה, יש הרבה חומר גם בכתב היתדות, באקדית. אבל החומר האוגריתי עצמו הוא, הוא אלפביתי. והשפה עצמה דומה לכנענית, כן? השפה האוגרית התקיימה במשך מאות שנים, החל ממאה, נגיד, 18 לפני הספירה, ועד המאה ה-12, שאז היא חרבה באופן אלים, כנראה על ידי גויי הים. ויחד איתה כל התרבות של הערכה לטימיון, נכנסה להיות קבורה מתחת לאדמה. והנה השפה שלה, עכשיו לגבי השפה שלה, יש אנשים שיותר מכוח של משאלת לב, אני חושב, הגדירו אותה כסוג של כנענית, כי באמת היא לא בדיוק כנענית. יש לה קווי דמיון לכל השפות השמיות, וקשה להגדיר אותה ככנענית או כעברית, או יש דברים שהיא דומה לערבית, יש דברים שהיא דומה לאקדית. היא שפה די עצמאית, מעניינת. עכשיו, הכתב שלה, אבל הנושא שלנו היום הוא הכתב, לא השפה. הכתב שלה הוא יתדי, מכיל 30 סימנים, איך זה? קודם כל היא מכילה סימנים, מכיל סימנים לאותיות, ודרך אגב נמצא אבן שחקוק עליה א' ב' לפי הסדר. והסדר הוא דומה לשלנו ולא זהה לו, ואפשר להעריך ולהרחיב בעניין הזה. חלק מהאותיות דומות לאותיות שאנחנו מכירים באלף בית שלנו. למשל, האות ה, היא נראית בדיוק כמו ה-E, כמו ה-E עם הרגל אפילו בולטת כלפי מטה, ובכיוון כזה. האות שין, אתם יכולים לראות אותה כאן. היא נמצאת דווקא לא במיקום שאנחנו ממקמים, כי במיקום שאנחנו ממקמים את האות שין, הם ממקמים את האות סה, שהיא כמו TH באנגלית, שאתם יודעים שהיא שותפה באות שין, כן? אנחנו נגיד אומרים שור בעברית, אבל סאור בערבית. אז לכן זה סא, אז אצלה בסדר על בית זה. אבל האות שין נמצאת בין כף לבין למד, והיא נראית דומה לאות שין שלנו. זאת אומרת שיש דמיון בין האלף בית האוגריתי, האלף שלנו. איך היא הגיעה ל-30 אותיות? קודם כל יש לה יותר סימנים לפי יותר הגאים. לרע, לשני סוגים של שין וכן הלאה. וחוץ מזה יש לה עוד סוג של שין ששמור, או של סמך, ששמור למילים זרות שמצוטטות בתוך האוגריתית. ויש לה עוד הפתעה, 3 מיני א', שהבחינו שזה אחד מהם הוא א', אחד הוא אי ואחד הוא או. וזה מאוד חשוב, מדוע? למשל, במילה אוגרית עצמה, תמיד האות היא או, ולא א ולא אי. זה מאוד חשוב, מדוע? כי האלפים מאפשרים לנו להתחקות אחרי צורת ההגייה של האוגריתית. כשיש לנו יתדות של האקדית, אנחנו יודעים בדיוק איך לבטא את זה, כי זה נותן לנו גם תנועות. אבל כשיש לנו בעברית או במואבית, אנחנו לא יודעים איך לבטא את זה. בעברית יש לנו מסורת. במואבית אין לנו, ואנחנו לא יודעים ממתי המסורת וכמה היא משקפת את המקור. בכל אופן, באוגריתית, שלושת סוגי האלף מאפשרים לנו לדעת גם איך ביטאו אותה. ועכשיו אני רוצה שאלה, נושא לסיכום. נושא לסיכום זה השאלה היא, ממתי אנחנו כותבים באלף בית? ראיתי באחד הביקורי פרופסורים שלך, את פינקלשטיין מצהיר בצורה חד משמעית כהלכה למשה מסיני, שהוא אומר אין בישראל כתיבה משמעותית לפני המאה השביעית לפני הספירה. ספרותית הוא מדבר. מה? ספרותית. ספרותית, אוקיי. ואני רוצה להתייחס לשאלה הזאת. קודם כל, נדמה לי שהמגמה לאחר שפינקלשטיין אוהב אותה בכל מיני תחומים, לאחר כמעט כל דבר שאפשר, היא מגמה שמלווה את ביקורת המקרא כבר 200 שנה. ואם מותר לי לעשות איזשהו ניתוח פסיכולוגי, למה שעומד מאחוריה,
הרגשה שלי הייתה שהאירופאים של המאה ה-18 וה-19, מה הייתה התרבות שהם גדלו עליה? הנצרות ותרבות יוון ותרבות רומי. בגימנסיות למדו רומית, כל אחד למד לטינית, והמתקדמים למדו גם יוונית. והרקע התרבותי שלהם היה יוון, רומי ונצרות. אז אני אומר לעצמי, אנשים שגדלו על דבר כזה, בתת מודע הם אומרים, אז מה פתאום שהישראלים יהיו כל כך קדומים ביחס לרומאים והיוונים? בעצם סברה כזאת כידוע כבר נאמרה, ויוסף בן מתתיהו התווכח איתה בספרו נגד אפיון. אפיון המלומד, האלכסנדרוני, אמר שאם היהודים לא מוזכרים בכתבי היוונים, סימן שלא היו קיימים. אז נדמה לי שזאת הייתה התחושה שהולידה את התפיסה הבסיסית הזאת, בלי אפילו שאדם נותן לעצמו דין וחשבון למה הוא עושה את זה. מה קרה אחר כך? אחר כך התגלו מסופוטמיה ומצרים ואסיה הקטנה, ואנחנו בעצם מכירים כתיבה מ-2500 לפני הספירה ועוד לפני כן. אז כאן אני שואל את עצמי, איזה היגיון יש, ניסחתי את זה ככה, איזה היגיון יש שרק אנחנו האלפבטיים נהיה אנאלפבטיים, כשכבר בעולם מסביבנו כבר 1,000 שנה ויותר, 1,500 שנה, יש כתיבה. אז משהו פה לא סביר. אם מותר, אני יכול לייצג את הדעות של פרופסור פינקלשטיין. כן, לא תייצג. יודע, לא יודע עד כמה זה נכון, כי זה אני לא פרופסור פינקלשטיין, ואני רחוק בחוכמתי מפרופסור פינקלשטיין, אבל הוא לא מתכחש לכושר הכתיבה בתקופת הברונזה. ואנחנו מכירים שבתקופת הברונזה ישנן תרבויות מפותחות שכותבות טקסטים מורכבים, ולראיה אפילו אוגרית, מה שאתה הזכרת, בעיר הזאת נמצאו טקסטים קדומים מאוד לטקסטים תנכיים, שהם קדומים לטקסט התנכי. לכן כולם מכירים את זה, גם פרופסור פינקלשטיין מכיר את זה. אבל כשהיה משבר סוף הברונזה, למעשה אנחנו הגענו לתקופת הברזל. למה הגענו לתקופת הברזל? כי תקופת הברונזה הסתיימה בחורבן כללי. נכון, האימפריה החיתית נעלמה, ערים נהרסו, חצור נהרסה, תרבויות שכחו, ולכן אנחנו רואים ירידה גדולה מאוד בכושר הכתיבה. וזה לא אומר שלא היו ניסיונות לכתוב ושלא היו איזשהם סופרים שכתבו. כנראה שכן היו, אבל הכתיבה הייתה מינימלית ומאוד לקונית, וכנראה יותר עסקה נגיד ככה, בכתיבה עסקית יותר, כן? אם היה צריך להודיע משהו, לכתוב משהו, או לכתוב על קנקן שהוא שייך למישהו. זאת אומרת, הייתה ירידה בכושר כתיבה הספרותי. עכשיו, במאה השביעית, שמינית, אנחנו רואים עוד פעם פריחה, יחד עם פריחה של המדינות, כן? כשהוקמו מדינות טריטוריאליות, כמו האימפריה הישראלית ויהודה, הם התחילו עוד פעם לכתוב. אליבא דפינקלשטיין. זה תלוי זה בזה, כן? כי אם אין דוד ושלמה, אז זה הולך ביחד. אני אומר שאני נותן למקורות לדבר בעד עצמם. אני רואה כתיבה אלפבטית מתחילה לפני 1500 לפני הספירה. אני מבין שהמצאת האלף-בית, ההמצאה הגאונית של אלף-בית, באה אחרי השיטות המורכבות והמסובכות של היתדות מצד אחד ושל ההירוגליפים מצד שני. אבל אני רואה שהיא כבר מככבת לפני 1500 לפני הספירה, ב-1600-700 לפני הספירה היא כבר קיימת. כן, פרופסור יצור, על זה אין שום ויכוח. רק שנייה. אין עכשיו, ויכוח. אז שמישהו בא ואומר לי שבגלל שאני לא מוצא מספיק חומר, אני מניח שלא הייתה כתיבה, הרי ברור שכתיבה על חומרים מתקלים לא נשמרה. אז זה מין מעגל קסמים, אתה לא מוצא חומר, אז אתה אומר שלא היה חומר, לא, אין דבר כזה. הסבירות היא שאם בחקיקה נמצאו חומרים, אז מן הסתם אנשים גם כתבו על דברים שלא נשמרים. ואם אוגרית, שהיא מלאה כתיב יצירות, היא באמת ממאות 14 ו-13 ו-12 לפני הספירה, אז זאת אומרת שאיזה היגיון יש, איזה היגיון יש בזה שבאוגרית כתבו ובכנען לא כתבו? לא, בכנען, אני בטוח שגם בכנען בתקופת הברונזה
בתקופה שבה כתבו באוגרית, אותם סיפורים כתבו גם בכנען, אין על זה ויכוח. אוקיי, פה אני חושב שאנחנו באותה דעה, אבל תשים לב שגם האוגרית הושמדה, בדיוק, זה בדיוק המשבר של סוף הברונזה. ואם הכתב באוגרית הוא בחלק מהאותיות מזכיר את הכתב, או מחכה את הכתב האלפביתי, זאת אומרת שהכתב האלפביתי היה קיים. ברור, אז זה ויכוח. דרך אגב, גם בארץ נמצאו, בבית שמש ובתל חסי נמצאו חומרים כתובים באלפבית האוגריטי, שכחתי לציין את זה. באלפבית האוגריטי, בלי התוספות של האוגריט, אלא ב-22 אותיות. כן. בכל אופן, אני חושב שההיגיון הוא שאנחנו אלפביתים. בעד רבה, ברגע שהומצא אלפבית, וכל ילד יכול לכתוב, אז איזה היגיון יש שדווקא אלה שיש להם את השיטה הקלה לא כותבים, ואלה שיש להם את השיטה המסובכת כן כותבים. לא הגיוני. על זה אין ויכוח. לא אני חושב שיש... אז לכן, תן לי לגמור. מה שאני רוצה לומר הוא שהעובדות הן שיש כתיבה, ומי שרוצה לטעון שיש רק כתיבה כזאת ולא כזאת, הוא בא עם תיאוריות. העובדות הן שיש כתיבה, ואין שום סיבה להניח ש... ואנחנו יודעים שכל כתיבה על חומר, על קלף ואור, הוא לא נשמר. אז ההיגיון אומר שהייתה כתיבה, והתנך אומר שהייתה כתיבה. בואו ניתן לתנך לדבר. התנך אומר, אולי קודם כל נתון מאוד מעניין ששמעתי מאבי, זיכרונו לברכה. בספר שופטים מסופר שגדעון, אנשי סוכות לא כיבדו את אנשיו ולא נתנו להם אוכל. ואז הוא אמר, כשאני אחזור ונצח את האויב, אני אטפל בכם. אז כתוב שכשהוא חזר, וילכוד נער מאנשי סוכות, והוא אומר לו, כתוב לי את זקני סוכות. זאת אומרת, היה אפשר לתפוס נער אקראי ולהגיד לו, שב תכתוב לי עכשיו את השמות של 70 זקני העיר סוכות. זאת אומרת שסתם נער ידע לכתוב, וזה הגיוני מאוד, כי השיטה האלפביתית קלה מאוד. אז שוב, יכול מישהו להגיד, כדרכם של מבקרים, הסיפור הוא אגדה, לא היה ולא נברא, הוא נכתב בזמן מאוחר וכן הלאה. אבל מי שנותן לתנך לדבר בעד עצמו ונותן בו אמון, אז יש פה עדות כזאת. בספר, כמובן בתקופות במלאכי, בספרי תהילים ומשלי, כל ההוראות הדידקטיות, איך מלמדים את הילדים, מחנכים אותם, ברור שמדובר שם על כתיבה. בישעיהו יש אפילו כנראה ציטוט של שיר שמלמדים את הילדים בכיתה א'. כתוב שם, כי צב לצב, קו לקו, זער שם, זער שם. כמה חוקרים שיערו שזה היה שיר שבו משרים את סדר א' ב', צב זה צעדי, קו זה קוף, זער ריש שם שין. זה היה חלק משיר, כי ישעיהו מצטט את הפסוק הזה בפרק כ"ח, בתור דוגמה לזה שדברים פשוטים העם הזה לא יודע. צב לצב, קו לקו, כנראה שמשמעות השיר הייתה שתצרף מצווה למצווה, קו לקו, ויצא לך מזה דבר גדול. אז זה היה שיר שישעיהו מצטט אותו מבית ספר. כמובן גם הדוגמאות שהבאתי, היא חרס מעיז בית סרטה ולוח גזר, ואולי גם החרס מקייפה, הם נראים כתרגילים, תרגילי כתיבה של תלמידים. בגזר כנראה מחקו וכתבו, אז סימן שהיה דבר כזה. אולי רק הערה אחת מעניינת. התנ"ך כן נותן זמן להתחלת הכתיבה. התורה לא מציינת, בהתחלת, בסיפורי הראשית של התורה כתוב, יבל היה אבי יושב אוהל ומקנה. בשם אחיו יובל, אבי כל תופס כינור והוגב, ותובל קין לוטש כל חורש נחושת וברזל. אין סיפור על הוא היה אבי כל כותב וסופר. מדוע? כי באמת זה לא שייך לראשית ההיסטוריה הישראלית, אלא לשלב יותר מאוחר. אנחנו מכירים בספר בראשית, אתה קורא בספר בראשית הרבה סיפורים, לא כתוב אף פעם שמישהו כתב אות אחת. אברהם, יצחק ויעקב לא כותבים. הם אומרים לעבד ככה, אפילו
כשקונים את השדה, בספר ירמיהו כשקונים שדה, ויכתוב בספר, ויכתום, והעד עדים, כשאברהם קונה את השדה, לא, לעיני בני עמי, העדות היא העדות הציבורית שרואה את הקניין, אין כתיבה. אבל ברגע שאתה נכנס לספר שמות, יש כל הזמן כתיבה, ויש בספר בדברים ביהושע, יש כל הזמן שוטרים, שהמשמעות הראשונה של זה, זה כותבים. זאת אומרת, התורה מעידה על כך, שבין תקופת האבות לבין תקופת המצרים והיציאה ממצרים, נכנס בישראל, נכנסה בישראל הכתיבה האלפביתית, וזה בדיוק מקביל יפה לסרבית אל חדם, ולכן לדעתי כל הנתונים משתלבים זה בזה, יפה מאוד. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור אליצור, תודה.